היום אנחנו מארגנים ניווט לזכרו של גל גיטמון, שזה אליפות הארץ בניווט אופני ערים. יש לנו שלושה קטגוריות באופניים: קצר 15 קילומטר, בינוני 20, ארוך 23. זה כרטיס ומשדר, הוא קולט את כל תחנה, יש שם פוד, שמים את הכרטיס, ובעצם הכרטיס הזה מזהה שהיית בתחנה. הכל ממוחשב, בסוף אפשר גם לנתח את כל התהליכים, לראות את המסלול שעשית, לנתח את הזמנים, מאוד מאוד מתוחכם. יש את המצפן של מערכת הצפון, אוקיי, ויש לך תיאור תחנות שמראה לך מספר לתחנה, של כל תחנה. ופה מקבלים איזה לוק, בשנייה של השוצים. כיף של ספורט ממליץ לכל רוכבי האופניים ולכל ההולכים להיכנס לאיגוד הניווט. כיף של פעילות, נופלים גם את הראש וגם את הרגליים. זה מאוד מאתגר, מעניין ולא פחות קשה. אנחנו מדברים על ניווט ספורטיבי, מפות בקנה מידה אחר, קבלות החלטות בזמנים מאוד קצרים, ללא חמצן. קודם כל גל היה איש טבע, בכל דבר, זאת אומרת, הוא והטבע הזה היו אחד. כל מה שהיה בו שמחת חיים, כל מה שהיה בו תנועה, כל מה שהוא היה זז, זה גל, כי השם, כמו שהשם ככה זה הוא. אירוע שהוא אליפות ישראל בניווט אופניים מאוד מתאים לו, מאוד מתחבר לו, ובהתאם לזה גם ככה אנחנו רוצים שיזכרו אותו, רק בתנועה, רק בשמחה ורק בפעילות. וואו, מה אוויר אחרי? עליתי עלייה, עברתי אילו נשבר, לא יודע. מצוין, מזג אוויר נהדר, מסלול טוב, התפרק לי קצת המתקן, אבל הסתדרנו. קצת טעויות, אבל היה מצוין. היה מזג אוויר טוב, יער טוב, הניווט לא קשה. אבל כשאין דם בראש, הטעויות קורות. לפני שנה הייתי מקום שני, הפעם מקום ראשון, הפעם הלך יותר טוב. היה לכיפק, מסלול ארוך מדי, לא מאתגר מדי, אבל זרם טוב, ולא הלך טוב, ואני שמח.